אחיי ואחיותיי, הורים, נשים, ילדים, אחים, אחיות, סבים וסבתות, חברים. עברו 5 חודשים מאז אותו יום ארור. 5 חודשים זה פחות מהזמן שבו ילד בא לעולם. והיחד שלכם הלך ברגע. אני מביט בכם, רואה אתכם, רואה את העצב, את המשבר, את החלל שלא יתמלא. אתם יודעים, בתקופת מלחמת העצמאות אומרים שבתל אביב ישבו בבתי קפה בעוד הלוחמים נלחמים בחזית. בצוק איתן זה לא קרה. בצוק איתן כל עם ישראל התחבר. בצוק איתן הערבות ההדדית, האכפתיות, הדאגה של כל עם ישראל למען החיילים שנלחמים בעזה היה חסר תקדים. מי שחשב שהמלחמה והקושי איכשהו יפרידו בינינו, טעה. הם חיברו את כל עם ישראל יחד בחוטים של כאב. לא סתם הקיץ התחיל בשובו אחים ונגמר בצוק איתן. כי כשאנחנו שווים להיות אחים, אנחנו הופכים להיות כעם צוק איתן. ילדיכם הם הסלע, הם האבן שבצוק האיתן הזה שנקרא עם ישראל. טוב, אי אפשר לנחם ואני לא אנסה לנחם, אבל אני כן רוצה לומר לכם שבניכם נפלו עם המון משמעות, עם המון סיבה. במשך שנים המחבלים העזתים חפרו מנהרות טרור מתחת לאדמה שבקצה השני הם רק מחכים לפעור את הפיר שייכנס למדינת ישראל, ליישובי עוטף עזה. והם היו מוכנים, ואסון שבוקר אחד מתעורר ובעשרות יישובים בו זמנית אנחנו נקום להודעה שיש לנו 40 או 50 שבועים אזרחים בשבי חמאס ומאות או אולי יותר הרוגים, בניכם במלחמת גבורה של ממש מנעו את זה והצילו במובן המוחשי ביותר את אזרחי מדינת ישראל. העם היהודי הוא לא עם שקם השנה וגם לא לפני 120 שנה עם תחילת הציונות. זה עם של 3,800 שנה וזה עם עם ייעוד. והייעוד של העם היהודי הוא להוות מודל לעם מוסרי. מודל אור לגויים לאיך עם מוסרי מתנהל, שכל ארצות בעולם יסתכלו על מדינת ישראל ויגידו, זה המודל שלנו. ובייעוד הזה, בארץ ישראל, לצערנו, כבר אלפי שנים, תקופת השופטים, מתקופת דוד המלך, מלחמות דוד ושאול, דרך המכבים, דרך חורבן בית שני, דרך שיבת ציון והטרור שקדם לקום המדינה, דרך מלחמת העצמאות, צק הדש, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, לבנון הראשונה, לבנון השנייה, צוק איתן ועוד הרבה באמצע, כל דור של העם המופלא שלנו נאלץ לשלם מחירים כבדים כדי שנצח ישראל לא ישקר. והנפילה של בניכם יצק את אותה נצחיות לעם שלנו
שימשיך לנצח, עוד אלפי אלפי שנים לנצח. יש שיר שהוא לא כל כך מוכר של אהוד בנאי, שאני בטוח שידבר אליכם. אחרי הסערה, חלונות נפתחו, אנשים חזרו למלאכת יומם. רק לאישה אחת, שהרוח לקחה את ביתה, הזמן כמו עצר מלכת. משתאה, היא רואה איך כולם שכחו, והיא כל הזמן זוכרת. אנחנו אחרי הסערה, אבל אנחנו לא שוכחים. עוד נקודה אחרונה. בימים האחרונים מדברים על חקירות של לוחמינו. ספציפית מדברים גם על חטיבת גבעתי. אני רוצה לספר פה מה היה. באותו יום שישי שחור, שהיינו בהפסקת אש עם חמאס, שבו אנחנו הפסקנו את האש, וחמאס ירה, הייתה התקלות קשה, שבו נפלו שניים מבנינו, והדר גולדין בתחילה נחטף, נכון. שני לוחמים והדר, לא ידענו שהדר נפל ובעצם שלושה מבנינו נפלו. ובאותם רגעים של חוסר ודאות, החטיבה הסגולה פעלה בנחישות, בגבורה, בחתירה למגע, במטרה להחזיר את הדר הביתה, ועשו בדיוק מה שאנחנו מצפים מלוחמי צבא ההגנה לישראל. בדיוק. ושמעו את ההקלטות אתמול, שמעו את מפקד החטיבה נותן פקודות ברורות ונחושות להיכנס פנימה, להפעיל עוצמת אש, כן, כדי להחזיר את הדר הביתה. לצערנו, כשנכנסו לאותה מנהרה, גילו את חפצה והבינו בסופו של דבר שהוא נפל, והמלחמה נגמרה. ומאז יש בתקשורת ובמקומות אחרים פתחו איזשהו עליהום על אותה חטיבה ובכלל הלוחמים, של חקירות ובדיקות ומצח ופה ושם. אני רוצה לומר לגיבורים שלנו, לכל לוחמי צה"ל שלחמו בצוק איתן, אתם שמרתם עלינו בעזה, אנחנו נשמור עליכם עכשיו. אין לאיש זכות לפגוע בשערה משערות ראשכם. בזמן שאנחנו ישבנו וספגנו טילים, אתם לחמתם בחזית. אנחנו ניתן הכל בשבילכם. ויש כאלה שעושים עליהם, אבל לא להתבלבל. עם ישראל לא מבולבל. עם ישראל כולו יודע מי הם חייליו ומי זה צבא ההגנה לישראל, הצבא המוסרי ביותר בעולם. לגבורה לא תהיה חקירה. אנחנו נטפל בזה. לכם, אני רק רוצה לומר בשם עם ישראל היום ובכלל, תודה. אתם מסרתם את הקורבן הגדול מכל, ואנחנו איתכם לנצח. תודה.